כן. היום אני אסביר איך לעשות תסרוקת שנקראת Beehive, או מה שאתן אולי יותר מכירות זה תסרוקת אימי ויינהאוס. מה שתצטרכו זה או מסרק כזה קטן, או אם יש לכם מסרק כזה, זה לא משנה, שניהם בסדר, ספרי לשיער כמובן, וזהו. עכשיו, לבנות שאין פוני, יש שתי אפשרויות. או שתיקחו את החלק איפה שאם היה לכם פוני הוא היה נגמר, ותוציאו אותו החוצה לרגע ותחזיקו אותו עם סיכה, ולאחר מכן אתן יכולות פשוט לקחת אותו כאילו הצידה במין כזה, או שתוכלו פשוט לקחת את החלק הזה ולחסות איתו את הבי-הייב שאנחנו נעשה, ואז זה ייראה כזה יותר חלק ומסודר. זה שתי האופציות. אז מה שנעשה זה, אתם לוקחות חלקים קטנים של שיער, נתחיל מהחלק האמצעי, ופשוט מסרקות כלפי מטה. אתם יכולות או עם מסרק כזה, גם עם מברשת זה אפשרי, אבל זה פחות נוח. עד שזה ממש עומד לכם. אתם לוקחות את זה קדימה, והולכות לחלק השיער שנמצא מאחורה, בערך אותו גודל של חלק, ותעשו גם לו סירוק אחורה. כמות השיער שתיקחו, אני מתכוונת כמות החלקים, תלוי בגודל הבי-הייב שאתן רוצות. אני יותר אוהבת שזה גדול, אז אני לוקחת 3 חלקים כל פעם, שנמצאים אחד מאחורי השני. שוב לוקחים, מסרקים, ועכשיו נלך לצד ליד זה, ונתחיל את ה-fast forward. אוקיי, פחות או יותר עשינו את כל החלקים שאנחנו רוצות. יכול להיות שאחר כך נעשה תיקונים. ניקח עכשיו, אם מקודם השתמשתם במסרק הזה, את הסידור נעשה עם מסרק פשוט רגיל. ונתחיל בעדינות לסרק אחורה כדי לאחד את החלקים. אין לכם מה לדאוג. מקסימום תמיד ממשיכים עם הטיזינג אחורה. אם יש לכם שיער מאוד מאוד חלק, אז אני ממליצה מתחת לחלקים האלה לשים ספרי לשיער. אוקיי. אני לוקחת עכשיו נגיד 2 קבוצות שלקחתי קודם, ועושה קצת להן ביחד כדי ליצור מין איחוד כזה. אוקיי. עכשיו יש כמה אופציות. רגע, ננפח עוד קצת.
קטנת פה למעלה. אני אוהבת גדול גדול גדול. אתן תמיד יכולות לקחת מעין חצי קוקו וגם להגביה את זה בעזרת פשוט להרים את החלק. זה אחרי שעשיתם את הסירוק אחורנית, אתם תצליחו להרים את זה מאוד בקלות. אז אתם עושות מעין חצי קוקו כזה, ופשוט עם סיכות סבתא אתן מחזקות את זה, וזה תסרוקת מגניבה וכיפית. אתן יכולות אחרי זה לסרק קצת עד שזה במקום. אופציה אחרת היא לקחת את כל השיער במין קוקו, לעשות סיבוב, וגם אתן דוחפות את זה למעלה, ואתן יכולות לקחת את זה מין חצי קוקו, מין קוקו כזה בצד, שוב עם הרבה סיכות סבתא, אתן מחזיקות את זה, או גם ללכת עם זה פזור בקטע יותר כזה בריז'יט ברדו, שיש באמפ מאחורה. אני אראה לכם את החצי קוקו, שזה ככה אני הולכת בדרך כלל. אם אתן אוהבות, אתן יכולות גם להשאיר, או לקחת את הכל, או להשאיר. לפעמים זה יפה כזה שזה כאילו מרושל, אבל תכל'ס זה עם הרבה מחשבה. נסדר. נשים ספרי. ומה שאני בדרך כלל עושה זה לשים בנדנה או איזשהו צעיף ראש. אופס. מסודרות. אתן יכולות אז לעשות קוקו או צמא, וזהו. בקיצור, השורה התחתונה היא לסרק, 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 ולנפח, לנפח, לנפח. כמה שאתם אוהבות, באמפ יותר קטן, יותר גדול, כאילו זה עניין של טעם ועניין של מה שיפה למבנה פנים שלכם. אז תתחילו לנפח, ונתראה בווידאו הבא. ביי ביי.